השחיין הפראולימפי הישראלי מרק מאליאר שבר ביום שישי שיא עולמי בגמר 200 מטר מעורב כשזכה במדליית זהב במשחקי טוקיו. ההישג הגיע ימים ספורים לאחר שהשחיין הפראולימפי הערבי ישראלי יד שלבי זכה ביום רביעי במדליית הזהב בגמר 100 מטר גב. מאליאר היה בפיגור למד מינוס 150 מטרים הראשונים של המרוץ, אך אז פתאום האיץ וסיים את השחייה עם שיא עולם חדש של 2:29.01 דקות. הוא שבר את שיא העולם שהחזיק יבגני בודקיו האוקראיני שנפסל. קודם לכן, מדליית הכסף זכתה בשחיין האוקראיני אחר אנדריי טורסוב, בעוד הקולומביאני דניאל קרלוס סרנו שיאים שלישי. מאליאר אמורה להתחרות בארבעה אירועים נוספים לפני סיום המשחקים הפראלימפיים. על הישגו יקבל מענק כספי ממשרד התרבות והספורט בסך 500,000 שקלים. מרק מאליאר, הסובל משיתוק מוחין, מסיים את מרוץ 200 מטר מעורב תוך 2:29.01 דקות, הוא קבע שיא חדש. הוא עומד לקבל מענק ממשרד התרבות והספורט בסך 500,000 שקלים, הוא עומד להתחרות בעוד ארבע אירועים.